כן, רק אני נפרד. תגיד נפרד זו, זה לא משנה מי נפרד. בסדר. הרצון הדדי. אוקיי. אוקיי. העניין הוא שזה מה שאני רוצה. אוקיי? ועדיין אני לא יכול להתנתק ממנו, אני לא מצליח להתנתק, וזה גורם לי לתחושות של לחץ. אוקיי. זה הסיפור. עכשיו בוא נפתח אותו. בוא נפתח אותו. היית בקשר רגשי עם אישי, כמה זמן? שנה וחצי. שנה וחצי, התאהבת וכו' וכו' וכו', ונפרדת לפני חצי שנה, נכון? ואתה לא מצליח, ואתה לא רוצה לחזור, כי אם אתה רוצה לחזור אתה חוזר, נניח שזה אפשרי, ואתה לא רוצה לחזור, אבל אתה גם לא מצליח להתנתק. נכון? ואתה סובל משני הצדדים. אתה מעצב שאתה, אתה גם סובל מזה שאתה לא איתה, כי עוד יש לך רגשות, ואתה גם סובל מזה שאתה לא מצליח להתנתק ולא להיות איתה. זה גם לא תודה רבה שאתה שתי אפשרות, זה לא שתי אפשרות. גם זה דומה, הכל דומה. עכשיו בוא ננתח את המצב. אוקיי, בוא נחשוב בהיגיון. היית בקשר עם מישהי. אוקיי, בוא נחשוב בהיגיון. לפני שנתיים הכרת אותה בעצם. בוא נלך יום אחד לפני. יום אחד לפני, אוקיי? יום אחד לפני שהכרת אותה, אם היית רואה אותה ברחוב, מה אתה חושב עליה? כלום. נכון? יש עוד 1,000 כמו, נכון? כלום. מה היא הייתה עבורך? מישהו. נכון? כאופציה יש אותה, יש עוד זה. עכשיו, הכרת אותה לפני שנתיים. אחרי יום היא הייתה עבורך משהו? גם לא. יום, הייתה עבורי משהו של יום. אוקיי? עכשיו, מה קרה? עכשיו, מה היא בסך הכל? בן אדם. מה זה בן אדם? תודעה בתוך גוף שפונקציונליות מסוימת, ידע מסוים עכשיו. מה שקרה זה שאתה היית עם אותה בחורה, וזה גרם לך להרגיש טוב. וזה גרם לך להרגיש טוב ביום השני, וביום השלישי, זה עכשיו, ואז נקשרת רגשית. כי בעצם זה סיפק לך מקור של כוח. אתה קיבלת את הכוח שלך, את הכיף שלך, את החיות שלך, את זה, ממנה, מהקשר שלך איתה. אוקיי, עכשיו, מסיבות, עכשיו, כמו בכל דבר בחיים, גם לקשר שלך איתה יש חסרונות ויתרונות, כמו לכל דבר בחיים. וזה לא משנה המינונים. עובדתית, כרגע, החלטת שיש בזאת עבורך יותר חסרונות ויתרונות. למה? כי כך החלטת. לא משנה, לא משנה לה. מבחינתי שיהיה קרי, זרק את הקובייה, יצא קרי שיש לזה יותר חסרונות. עכשיו, מה קורה אצלך בראש? מה שקורה אצלך בראש, זה שבגלל החסרונות הם מספיק חזקים כדי להגיד אני לא רוצה להיות איתה, אני רוצה להיות עם מישהי אחר אצלי שרוצה להיות לבד, אבל עדיין יש גם יתרונות. זאת האמת. אז, עכשיו, קודם כל אנחנו מנסים להבין את המצב, יכול להיות שאין פתרון, אבל לפחות נדע שאין פתרון, לפחות אנחנו מנסים לנתח, בוא ננתח מה עובר עליך בראש. אתה רוצה את היתרונות שבקשר, אבל אתה לא רוצה לחזור לקשר בגלל החסרונות, ואתה חושב שיש יותר חסרונות מיתרונות, כי מי חושב שיש פחות, אז היית חוזר והיית סופק את ה... נכון? זה הסיפור. בדיוק. נכון. עכשיו, מה זה אומר? אז איך יוצאים מהברוך? איך? אז זה פשוט. פשוט. יש כמה אופציות. בוא נלך לכל האופציות. זו אופציה אחת, שכל מה שאתה חושב שהחסרונות שיש בה, תקשיב, עובדתית, יש פה מישהי, דוגמה, מישהי, שאתה חושב שיש בה 51 חסרונות ו-49 יתרונות. נכון? אז בגלל ה-51 חסרונות אתה לא איתה, בגלל ה-49 יתרונות אתה רוצה להיות איתה. אתה לא מצליח לשאת את זה שאתה לא איתה, אבל אתה גם לא רוצה להיות איתה. שזה נכון לכל תחום בחיים. אופציה אחת אומרת, אתה צריך לנקות את עצמך, אני אלך את כל האופציה, אופציה אחת אומרת, אתה צריך לנקות את עצמך מהחסרונות שאתה חושב שיש בה. אתה חושב שיש בה 51% או יותר חסרונות, אתה צריך לנקוד את עצמך מזה שאתה חושב שיש בה חסרונות. דהיינו, תבין למה זה לא באמת חסרונות, תבין שהחסרונות האלה לא משנים, ואז תוכל להיות איתה. זה אופציה אחת. כאילו, מה בעצם אמרנו? תיקח את החסרונות ותנמיך אותם, צמצם אותם. עכשיו, אם אתה תחשוב, אם אתה תיקח שני חסרונות שלה ותוריד אותם,
כמה חסרונות? יש לה 49. ויש לה, ועכשיו, ונגיד תוסיף לעוד שני יתרונות, יש לה 51% יתרונות. מה יקרה? אתה תחזור עוד איתה, אבל יהיה לך טוב? גם לא. יהיה לך אותו דבר הכפוך. אותו דבר הכפוך. תגיד, אני איתה, אני לא יכול להיות בלעדיה, כי אני רוצה אותה, אבל גם רק כשאני איתה, בגלל שיש לה 49% חסרונות. לכן, צריך לעשות פה שינוי דרסטי. צריך להרחיק את הפערים. עכשיו, אופציה אחת אומרת, קח את החסרונות, תחוף אותם למטה. איך אפשר לעשות על זה, להיכנס, אפשר לעשות על זה עבודה יותר פנימית, לקחת את החסרונות. אני חושב שיש בחיסרון כזה וכזה וכזה וכזה, לעבור לחסרונות, ולגרום לכך להבין למה או שזה לא משנה, או שזה אפילו יתרונות. כי יש לנו שלוש אפשרויות על כל דבר, או להגיד שזה רע, או להגיד שזה טוב, או להגיד שזה לא משנה. עכשיו, דוגמה, איזה חיסרון יש בה? תן דוגמה, נגיד. אני רוצה להיות נשים אחרות. אוקיי, נגיד שהיא קנאית, בסדר? לא. מה, נגיד, נלך, אוקיי. וואו, חסרון, דבר על החסרון. אני שמעתי, זה אותו דבר. לא, שהמערכת יחסים שלך איתה מגבילה אותך. בדיוק. כן, זה מה שאמרתי. עכשיו, אפשר, וזה רע. עכשיו, בעיקרון אפשר למצוא מה טוב בזה, ואפשר להגיד שזה לא משנה. עכשיו, אם תצליח להשתכנע שזה לא משנה, או תצליח לחשוב שזה טוב, בעצם, עכשיו, אם תגיד שזה לא משנה, אז ירד חיסרון. אם תגיד שזה טוב, אז אפילו יש יתרון, לדוגמה. נכון? יפה. זאת אומרת, אסטרטגיה אחת אומרת, כך תרשום על נייר את כל החסרונות, ואו שתביא את עצמך למצב של ניטרלי כלפיהם, של זה לא משנה ככה או ככה, או למצב של וואלה, זה בכלל טוב שזה ככה, זה טוב שזה ככה, זה טוב שזה ככה, טוב שזה ככה. ואז בעצם... אתה יכול לחזור להיות איתה, זה אופציה. עכשיו, מה זה אומר? שיש לנו גם את האופציה ההפוכה. אופציה פחולה, תרשום מה טוב בה. נגיד, מה טוב, אוקיי, מה היתרון בזה שאתה איתה? שיש לי... אני מרגיש ממש כיף, האהבה שאני מקבל ממנה. לא, זה, אבל למה? למה? מה טוב בה? נגיד שיש מי שיקשיב לך. סקסית. מה? סקסית. אוקיי, נגיד סקסית. אוקיי, עכשיו... אפשר שלוש נקודות מבט להסתכל על זה, או שזה טוב, או שזה רע, או שזה לא משנה. עכשיו, אם אנחנו, אז אפשר לקחת את היתרונות, אנחנו מנסים להוציא, אנחנו מנסים ליצור, הבנתי, משהו, אפשר, אפשר לקחת את היתרונות, ולא להסביר מה רע בזה שהיא סקסית, לדוגמה, לא, אפשר לחשוב או שזה לא משנה. אם את מספיק יצירתית, תמצאי. ואם לא, אני איתו לגמרי. לא משנה, אני מדבר על העיקרון, תקשיב, אם נרצה, תביא נושא, נמצא לך מה טוב, מה רע ולמה זה לא משנה. בסדר? כל נושא, בכל תחום שהוא. קודם דיברנו, מה זה כל כך קשה למצוא. וכל דבר יש, כל דבר יש לו... אפשר למצוא מה טוב, אפשר למצוא מה, או לא משנה, או שווה, נכון. הוא לא יכול להיות, הוא לא יכול להיות. הוא לא יכול להיות. הוא גם טוב, גם רע וגם ניטרלי, ואתה תמיד חושב שהוא גם טוב, גם רע וגם ניטרלי, יש עליו המינונים. אז אני צריך לבחור אם אני רוצה להפסיק את זה לכאן או לכאן? אני מסביר את האופציות. לא יודע, אחר כך תחליט מה אתה עושה. בסדר, אני מסביר את האפשרויות. אם, אז אני מסביר את הכיוונים, איך עובד המוח. עכשיו, אפשר למצוא או מה רע בזה. יש מספיק גברים שיסבירו לך מה רע בזה שהיא סקסי. בסדר, אפשר למצוא מה רע בזה. כן. אפשר למצוא שזה לא משנה. ואז זה ינמיך לך את ה... יתרונות, ואז תגיד, זה כבר לא משנה, זה לא זה, זה לא זה, זה לא זה. אוקיי, עכשיו יש, זה הבנו עד כאן? לגמרי. עכשיו יש עוד אופציה נוספת, שגם היתרונות לא משנים וגם החסרונות לא משנים. זה גם אופציה. זאת אומרת, גם היתרונות שלה לא משנים וגם החסרונות שלה לא משנים, ואז גם טוב לך. תמיד אתה בניטרלי. כאילו, כל היתרונות שלה לא מעניינים אותי, כל החסרונות שלה לא מעניינים אותי, ובזה נגמר הדיון. מבחינתי, אני בדיוק כמו לפני שנתיים, בסדר? אבל יש עוד שתי אופציות. אופציה נוספת אומרת, מה אמרנו אופציות? הבנו את האופציה השלישית, אופציה שאמרנו את היתרונות תנמיך, או שאת החסרונות תנמיך, או את היתרונות תנמיך, או שאתה חושב זה שווה, ואז בכל מקרה אתה לא בקונפליקט. עכשיו יש עוד אופציות. אופציה נוספת אומרת, החסרונות שלהם נכוניים, אבל תמצא דרך להגן על עצמך. מהחסרונות של הקשר הזה, גם כשאתה איתה. יכול להיות שאין דרך. אני מסביר לך אסטרטגית. Okay. אם אתה תמצא דרך, נכון זה חיסרון, אבל יש משהו שכשאני עושה אותו, הוא מאזן לי, את החיסרון.
אוקיי, אולי תמצא דרכים לדוגמה, אני אתן לך דוגמה נגיד, חיסרון, דוגמה נגיד שהיא עצבנית, נניח, אז אתה אומר, אוקיי, אבל יש לה גם יתרונות. אוקיי, אז אני...